טוב, בואו נדבר על זה. לפני שאתם שואלים ובאים, מה אתה רוצה מאיתנו? בואו נתחיל. אז טראביס סקוט היה איבנט מטורף. אבל מה קורה פה? מה קרה? אז היום נגלה. אז טראביס סקוט היה באיבנט מטורף, וכל מה שהיה שם זה היה את וורד, אוטו וורד וטראביס, שרקדו ועשו מלא 5 הופעות בפורטנייט, ובטח שזה הרבה, אבל לא הרבה כמו כל האיבנט בכללי. היה ממש ארוך כמו באיבנט של דוס וורד, סנופ דוג, אייס ספייס ואמינם, אבל כן, זה היה איבנט לא ארוך ובאמת קצר קצת. אז כן, לסיכום, טראביס שר לנו שם כמה שירים. חצי מהשירים שלו אני אתן דוגמאות, והוא גם שר לנו עוד כמה שירים, עוד 4 שירים, Good Like וסיקו מוד, ובטח השיר הכי מפורסם שלו, אני לא יכול לשקר.